ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אז אנחנו עכשיו באוטו עם אלרומית. הלו. אלרום נוהג מאוד מאוד טוב. כל הכבוד. המעיל שאני לובשת זה של אלרום. כן, אני בלוגרית אופנה. סופר יפה, האמת שבא לי לגנוב לו. יואו, אני בכוונה לא אחזיר לך. הייתי כל היום אצל אלרום וגם אתמול. עכשיו אנחנו בדרך ליוליה. נעשה כזה מסיבת פיג'מות. מה השעה עכשיו? וואו, האמת שמאוחר. 8:24. וואי, יפה גרל. אנחנו קרובים לבית של ההורים שלי. ביי בית של ההורים שלה. אוי גאד, אני לא מאמינה שאני לא הולכת לבקר אותם. אני כזאת בת רעה. צריך להעיף אותי מהבית. כבר עפתי מהבית. או יותר נכון, אני העפתי את עצמי. כי הם רצו שאני אשאר, אבל לא משנה. ויש פיצות היום שם ואת מפספסת. נכון, הם מזמינים פיצות בלעדיי. דווקא כשעזבתי את הבית, פתאום מזמינים פיצות, עניינים, זה כאילו, איפה זה היה כשאני הייתי? מה נאכל היום? את הלב. את הלב השקרה. Missing someone. אתם בטח מנחשים איפה אנחנו נמצאים בבית של אלרום, סתם לא. יוליה! זה פעם שנייה שאלרום ויוליה נפגשים. נכון, אני חושבת אנחנו תל אביב. לא נכון, פעם שלישית אני הייתי גם בטיקטוק שואו. נכון! רציתי לספר לך משהו. התערפתי! אין מצב שהיא מספרת לי את זה בסרטון. כן? זאת התגובה שלה? אין לו לי באמת? היא עושה סרטון ומספרת לחברות שאני מאורסת. אני בשוק, אני בערב. לא, נו, זה לא אמיתי. יו, נו, מיכל! אבל תגישי את הלב שלי! היא עושה זה, זה. רגע, האמת, אני לא נאמין לה. אני ידעתי שאני במצב שאתה עשית את זה בסרטון. לא הסתכלתי בכלל, אימא לה, אני בשוק, אני בערב. אני הייתי עם הטבעת הזאת כל הזמן אצלך. לא, זה גם הגיוני, כי בדיוק כשהציעו עכשיו לאמא, אמרתי לעצמי, יו, עכשיו כאילו גם מיכל תתחתן. לא, לא. זהו, אז למה אמרתי לך את זה? כי עכשיו פתאום לכולם מציעים נישואים, אמרתי, אוקיי, בוא, נצחק כך. לא, אבל אין מצב שהיא מספרת לי בסרטון. הייתי. כן? תתכונני. טוב, אני אתכונן. אבל עוד איזה 4-5 שנים. עוד שנייה רואה את התגובות של מתי ניקיטה מציע לה? לא. חוץ מזה, מי אמר שהוא יציע לי? נכון, האמת שאת יכולה להיות מדיבה. האמת שכבר דיברנו על זה, ואני לגמרי בעניין להציע לו. לא ספוילרים, אבל איך הוא תדעו? חברים, תראו מי חזרה. וסיה שסונת שמצלמים אותה, והיא בטח תהרוג אותי עכשיו. וסיה שסונת את כולם, נקודה. יאללה, אלרום רואה את הקומה של יוליה בפעם הראשונה. יואו! אומייגאד! זה כאילו הקבח. לא, הוצאתי את הזבל, אל תסתכלי. אוקיי. אני צנזר. אומייגאד! סיור בית. וואו, זה הכי שווה בעולם. אומייגאד, וואו. זה הכי שווה. יוחד חלומות. וואי, האמת שהיה לי עדיין הסיוט, זה נראה כאילו משהו ששואב לך את הסיוטים. אני חושבת שאני הבאתי לו את הסיוט. כנראה. וסיה רוצה את האוכל שהגיע. זה מה מקטן, אימאלה. לא, אני לא אוכל. נראה לכם מה יש כאן. פיצה עם חריף לאלרום ופטריות. אלרום מכין. קפה קוריאני. וואי, פעם זה היה ממש טרנד. פיצה השנייה זה הקאפ אוף טי שלי. זה טי! או וואו וואו, היא ממש רוצה את הפיצות. בסדיי! היא כאילו ממש חכמה, לא כאילו באמת. היא יודעת הרי שאם היא תעלה על זה, היא תעשה פליק פלק באוויר ותגיע לפיצות. היא קצת כועסת. היא כועסת? אני ארחיק את זה ממנה, למה זה יהיה לה חריף? את רוצה? לא, אסור לך, זה לא בריא לך. יואו, איזה איקון איתי. יואו, תראה לנו את הקפה קוריאני. יואו, יצא מוש, זה נראה כמו שוקו. בוא ניתם. לחיים! חזק. אמרתי לך, לא לזלזל ביכולות המטבח שלי. הוא עשה את זה חזק מדי, אבל טעים. זה בגלל הקפה בטח. כן, הוא שם יותר מדי קפה. אנחנו רואים סדרה שממש רצינו לראות, קוראים לזה המפקדת. מן הסתם זה על צבא. זה בכאן 11, אז כאילו כולם יכולים לראות. כן, זה ביוטיוב. כן. זה אמור להיות מצחיק, אז... זהו, שזה לא מצחיק. זה לא מצחיק, זה עצור? אף אחד לא יודע מה זה, הפרק הראשון הוא ממש מצחיק, והפרק השני הוא כאילו כזה חצי מטריד, חצי מרגש כזה. נזרום, למה לא? בנעמי מקופה ראשית פה, אז זה מרגש אותי. לא, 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 אימא לי, לא, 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 איך היא הגיעה לשם? את יודעת שאסור לך. אפילו לא שמנו לב, אוי לא.
וואי, היא לא מוותרת. היא מתחנפת אליך. אומייגד, היא עלתה על הכיסא. יואו, איזה חמודה, היא אוכלת איתנו. היא ממש התיישבה, כאילו, היא תפסה. כן, היא בן אדם. מוקבנג. בוא ניתן את הפיצה. וואי, ממש טעים. השיגה את מבוקשה. חברים, זהו, היא ניצחה. ביי. זהו, עכשיו היא מאוהבת בך, היא תתחתן איתך. ביי. ביי, ניפגש בשמחות, מאמי. אז אלרום לא הולך לישון איתנו, כי אני ויוליה נישן ביחד באותו חדר שלה. אני ישן היום עם אחרת מחמד של יוליה, הדבר הכי מפחיד בעולם. אומייגאד! הוא עצי מגיל שנתיים. די, יש לנו טוב! זה אחד הדברים המפחידים. יואו, אז אלרום הולך לישון על המיטה הזאת, שזה היה פעם המיטה של יוליה. זה היה החדר שלך? כן, יש פה גם עוד מיטה של הצאת, והייתי עושה פה מסיבות פיג'אמות. אומייגאד! עוד לפני שזה היה טרנד של יוליה של מיכל. יואו, אז יש לך כאן חדר לבד, איזה כיף לך. לא נקנה. והמון בגדים הזה בחיים לא הספיק לי לכלום. בחיים. מה זה ענק אבל? לא הספיק לי בחיים. זה בגודל של אלרום כפול 50. לא הספיק. כשאני מגזימה. תפצי לי מהחדר. יאללה, לילה טוב. תפצי לי מהחדר. ניפגש מחר בבוקר. אם וסי הולכת לעשות קאקי בלילה, אז אל תיבהל, זה עושה רעשים. וסי הולכת לשירותים, היא לא חתולה, כאילו... רוצה לראות את השירותים שלה? יש לה שירותים... מה? אומייגאד, זה האיקון, יש לה שירותים ליד השירותים! יואו! איפה את רוצה שהם יהיו? זהו חברים, וסי הישנה. זה מתוקאים ככה! גם הפיל ישן! הפיל המתוק הזה! מוצ'י קטנה! יואו, היא כזה די עזבי אותי, אני רוצה לישון! מה כבר ביקשתי בחיים האלה? אפשר לגעת או שהיא... כן, אפשר. אימא לה, היא עושה לי רעשים. The next day. ואנחנו ביום שאחרי. היי אוש, בוקר טוב, צהריים טובים יותר, נכון? אלרום עוזב אותנו, זהו, לא! מה, החלנו? כן, זה בערוץ של יוליה, אז תתכוננו, יצא אימא לה ואבא לה. זה כזה יפה, חנו חלות לשבת. ויצא מושלם. הילתה אותי לצח. לגמרי. לגמרי בזכותך, מה היינו עושים בלעדיך? עכשיו נפרדים ממך. גודביי, ביי. זה לא שלא הצענו לו להישאר, הוא פשוט לא יכול. כן, הוא לא רוצה להישאר בעוד מסיבת פיג'מות. אמא שלי צריכה שאני אכין חלות, מה אני אעשה? אה, נכון. גם עכשיו הוא הכין את זה. עבד. עבד, עבד של הרבה. הכין לכולם חלות. רוצים שהוא יכין לכם? מספר טלפון, ביט. 10,000 שקל לחלה. אוקיי. תסתכלו איזה מדהים יצא לנו. אימא'לה. האמת שבוא נגיד התהליך לא היה כזה טוב, אבל הצלחנו. התהליך היה פחות יפה מהחלות עצמן. בסוף מצליחים, נשארים אופטימיים, וטחנו עכשיו חלה שלמה. The next day. אז אנחנו במוצאי שבת. שלום. האמת שפשוט התחפשנו כל השבת. עשינו כלום. כן. אז לא היה גם מה להראות. ראינו דברים נוסטלגיים, ראינו ברץ. נכון. וסרטי אימה מלא. נכון. ואני לא ראיתי סרט אימה מאז שהייתי בת 17. יואו. אומייגאד, אני חולה על סרטי אימה. ביי וסיה. יאה, יוצאים לדרך. יאה. אנחנו עכשיו הגענו לתצפית מאוד יפה. אני רוצה, אני לא יודעת כמה רואים בחושך. ואני כאילו בחושך בקושי רואה. ביום זה יותר יפה. אני אעשה לכם ספוילר. אומייגאד, כל כך שקט כאן. אז הגענו עכשיו לאוניברסיטה שלמדתי בה, אוניברסיטת אריאל, ויוליה עדיין לומדת בה, שנה שלישית. ואני לא הייתי פה מלא זמן, כי כאילו זום וכזה. נכון. אז אני קצת מרגישה נוסטלגיה גם. וכאן זה המעונות, וזה היה הבניין שבו הייתה לי דירה, ביחד עם שתי שותפות. אם אתם זוכרים, הייתה תקופה שצילמתי כאן ולוגים לערוץ הראשי, וזה הפעם הראשונה שגרתי עם שותפות, ועוד לפני שגרתי עם ניקיטה. לא נחשיב את הצבא. כן, זה לא נחשב, זה לא אותו דבר. אז הייתי צריכה באמת לשטוף כלים, לעשות כביסה, כמו מה שאני עושה עכשיו, לקנות אוכל. זהו, זאת הייתה החוויה הראשונה שלי בדירה משלי. הראיתי לכם אותה 1,000 פעם, אז זה לא כזה מעניין. היא הולכת ומתפתחת, את הבניין הזה נגיד לא ראית, בטוח. אה, וואו. זה בניין חדש. אומייגאד. כמה השתנה. יו, מה זה? זה לא היה פעם קודמת שקיבלתי את התואר? לא. הייתי כאן לא מזמן, כאילו, יחסית.
אומייגאד. כמה דברים משתנים בשנה. או, אפילו יותר. כמה זמן אני לא באוניברסיטה? שנתיים? כי כשאני הייתי בשנה א', את היית בג'. כשמיכל הייתה בשנה ג', נפגשנו פעם ראשונה באוניברסיטה וראיינתי אותה. נכון. את יודעת מה זה מזכיר לי? כאילו, אם נגיד היינו עכשיו בתיכון, זה כאילו שאני הייתי י"ב ואת היית י'. נכון. למרות שאני ויוליה באותו גיל. יוליה לוקחת אותי לקניון שליד האוניברסיטה. בתקופה שלי לא היה כאן קניון ליד האוניברסיטה, ובתקופה שלי הם רק בנו את זה, כאילו לא היה אפילו את הבניין עצמו, ועכשיו זהו, זה מוכן. אני מתרגשת לראות איך מ-0 זה הפך ל-100. הנה האוניברסיטה. פה היה את ההקרנת סרטי גמר שלי. אם אתם זוכרים של הסרט גמר שלי, עשיתי על זה ולוג. גם עשיתי ולוג על הקבלת תואר ראשון. נכון. אני אשים לכם קישורים בתיבת מידע. יואו, לא היה את הבניינים האלה כשהייתי כאן באוניברסיטה. כמובן שזה קורה כשאנחנו מסיימות את התואר. נכון, ברור. תמיד כשאתה עוזב מקום לימודים, משהו משתנה. לא היה כאן שער, פתאום יש כאן. וואי, יצאנו מהאוניברסיטה. סיימתי אוניברסיטה, אני מקבלת תואר נוסף. סתם לא. טוב, עכשיו אנחנו הולכות לקניון. יאללה, 3, 4. אומייגאד. יואו, אני זוכרת שזה היה כלום. היה שם ליטרלי אדמה. טה טה טה. אתם רואים? כל זה לא היה קיים כשאני למדתי באוניברסיטה. גם יש מקום לחנייה. גם יש פה מלא חנויות כאילו שלא היו פה פעם בכלל. במסעדות. מה קרה לי לכל ילד מתבגר? אני עזבתי בום, הכל מוכן, הכל יפה. שתבינו שלפני שנתיים כל זה היה אדמה. בפחות משנתיים. פחות? כן. וואו. עכשיו נאכל לנו סושי. אז האוכל הגיע, ואני הזמנתי קומבינציית סלמון. האמת שזה מה שאני בדרך כלל מזמינה. יוליה אמרה, יאללה, אני אזרום, אני אזמין כמוך, וגם יש אדממה. וזה בתיאבון. וואו. מה הדבר האחרון שאכלתם היום? אני אכלתי גן עדן בפה. The next morning. טוב, אז חזרתי הביתה, כמו שאתם רואים, הספקתי כבר להתקלח. אפילו הספקתי לעשות שנץ, ואני בכלל לא עושה שנצים. תגידו לי אם אתם אוהבים לישון בצהריים? זה פשוט לא הקטע שלי, אבל הייתי כל כך עייפה, כי קמנו באיזה 5 בבוקר, ולא שתיתי קפה עד עכשיו האמת. אני מגיעה הביתה כדי לשתות קפה, פותחת את המקרר, ורואה שאין לי משקי סויה, ובכללי חסר דברים, אז אני צריכה לעשות קניות. תגידו לי אם זה גם קורה לכם שאתם מכינים קפה ואז אתם באים לשים חלב או משקה סויה ענה ערף ואין, ואז אתם כזה למה לא בדקתי לפני? אז קפה לא העיר אותי כי לא היה, אבל המקלחת לגמרי. מקלחת זה פשוט מקים אותך לתחייה. 4 ימים לא הייתי בבית, שזה לא הרבה זמן, אבל אני סופר מתרגשת לפגוש את ניקיטה, הכי קיצ'י שלי בעולם, אבל אני מתגעגעת אליו. עדכון, הכנתי לעצמי פנקיקים וקפה בלי משקה סויה. אני אוכל את זה עם דבש, זה הכי טעים. ואני צופה עכשיו בוולוגים ביוטיוב. ממש ולוג בתוך ולוג. רגע. שלום. באמת? ניקיטה חזר מהעבודה! מה עשית בלעדיי? התגעגעתי. אח שלו היה כאן, אז היה לו חברה. כן. מזל. אם ראיתם את הוולוג הקודם שעשיתי על הלבנת שיניים, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, אז הם הביאו לי גם את הערכת הלבנה הביתית הזאת, שאני צריכה להשתמש בה אחרי הטיפול, כדי לשמר את הלובן של השיניים. מצחצחת שיניים.
טוב, עכשיו אני צריכה להשתמש בחוט הדנטרי. ככה, לה לה לה. זה בעצם הג'ל שמלבין. טוב, עכשיו אני לוקחת את הפלטה החמודה הזאת. וככה מורחת עד הסוף. אני צריכה לשים את זה בתוך הפה שלי למשך שעה. זה מלא זמן. ואני צריכה כל יום להשתמש בזה, עד שבעצם הדבר החמוד הזה נגמר. עכשיו אני מחברת את זה לפלאפון שלי, ואני לוחצת את הכפתור הזה, וטלאם! סיימתי. עכשיו אני אמרח את המשחה המרגיעה הזאת על השיניים. אמא, יצא לי יותר מדי. היו. ואנחנו הגענו לסופר. זה ממרח טבעוני. יאללה, בוא ננסה את זה, למה לא? תראה, ניקיטה, יש כאן כלב וחתול. איפה? ממש בא לי לנסות את הביונד מיט, מלא המליצו לי על זה. גם בא לי לנסות את זה. או, נקניקיות טבעוניות, וואי, אני חייבת לנסות. תגידו לי איך זה, ממליצים לי על משהו מכאן? ניקיטה, זה לא סוד שאתה מקסים. וואי וואי, הבדיחות האלה כבר זהו, גמרנו, פיניש. יפה, חכה רגע רגע. אני חייבת להגיד שמאוד כיף איתך. יו, זה כזה קרינג'י. סיימנו את הקניות. עכשיו אנחנו אוכלים ארוחת ערב. ממש בא לנו לעשות השוואה בין ממרח גבינה לבין ממרח גבינה טבעוני. האם זה אותו טעם או שלא? חמוץ. למה? של הסקי זה חמוץ מדי. אין איזה ריח כמעט. וואי, אין איזה ריח בכלל. ככה לא יסריח לנו. אוקיי, בוא ננסה. זה חמוץ, מלוח. טעים. טעים. אני אוהב. ועכשיו את הטבעוני. זה יותר כמו שמנת. כן, זה... פחות כמו סקי. האמת שהם רשמו שזה בסגנון שמנת. זה סבבה? טעים. מה? זה ממש לא מרגיש טבעוני. זה לא מרגיש כמו מה? גבינה. זה ממש טעים. זה הרבה יותר טעים מהגבינה. זה כמו הגבינת שמנת שאני תמיד קונה, חלבית. זה בול אותו דבר. כאילו, רק שזה טבעוני. וואו, מדהים, באמת. אני חושבת שאני אקנה כזה עוד הרבה. בעיניי אין הבדל. זה מרגיש חלבי לגמרי, למרות שזה לא. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי ואתם רוצים לקבל עוד, אתם מוזמנים. להירשם לערוץ, להפעיל פעמון. נרשום בתגובות גבינה טבעונית, לעשות לייק. ועכשיו... פינת הדבר הטוב. של מדלן ברנשטיין. הדבר הטוב שקרה לי הוא שחזרנו לבית ספר בשגרה מלאה. סוף סוף. אני חושב שהרבה יסכימו איתי שהיה סבבה דווקא ללמוד מהבית. ניקיטה, לא. תאמין לי שהם רצו לחזור לבית ספר. חלקם. ואני שמחה בשבילכם. נכון, חלק כן, חלק לא. הרוב נראה לי כן, נכון? אתם שמחים שחזרתם או דווקא לא? נראה לי כזה יום ראשון, יא, איזה כיף. יום שני, לא, בוא נחזור לזום. ככה זה תמיד בחזרה לבית ספר. בהתחלה המורה, התגעגענו אלייך כל כך. פתאום הוא מוציאה שורי בית. לא. לא, כבר לא התגעגענו. אוהבים אתכם מלא מלא, ואל תשכחו לחייך. ביי. ביי ביי.